עבדתי עשור בגזברות, התחילו להגיע אליי חשבוניות ללא מכרז מכיוון ראש המועצה. התלוננתי למבקרת והיא קישרה אותי למבקר המדינה. בעבודה התחילו לחשוד שדיווחתי. הייתי מנתח מערכות מידע בחברת החשמל וקלטתי מערכת שליטה ובקרה חדשה של סימנס עם בעיות בטיחות חמורות. אנשים כמעט התחשמלו למוות. מסביבי בתחנות ההצלה ראיתי המון הסדרים, דוחות כוזבים ורישומי נוכחות מפוברקים. ניסינו להילחם, ידעתי שאני אשלם מחיר כבד, אבל באמת שהופתעתי מעוצמת המכה. הגיעו ממבקר המדינה למועצה לביקורת. חוקרים ישבו אצלי במשרד 7 שעות, העבירו לי פתק שיש לי האזנות בחדר ושאני אדבר איתם אך ורק בפתקים. למחרת התחילה המתקפה נגדי וניסו לגרום לי להתפטר. אמא שלי הייתה מורדמת ומונשמת בבית חולים. הם כתבו לי שהם רואים את זה בחומרה שאני נהדרת. ניפחו לי את התיק האישי בטירוף. דיווחתי, ופתאום אנשים התחילו לדבר אליי לא יפה. התחילו להתלונן עליי תלונות שווא, אימו עליי, ותקפו אותי פיזית. ויום אחד מצאתי בתיבת הדואר שלי מעטפה עם כדור של רובה. עברתי לעבוד בחברה אחרת, וגם ממנה חברת החשמל סידרו שאפוטר. ניסינו להילחם, והמשכורת ממש ירדה בחצי. חצי. שלחו אליי אנשים לסוכת המציל ללחוץ עליי, חברים התחילו להתרחק, חרם מוחלט. נכנסתי לחרדות, טופלתי בכדורים ולא תפקדתי כאימא. ההתנכלויות החמירו, גיליתי שאני בהיריון והחלטתי להתפטר. באותו היום תקף אותי עובד מועצה פיזית והשפזו אותי. כדי להילחם בנו, העירייה סגרה את רוב תחנות ההצלה, 9 מתוך 13 תחנות. כתוצאה מכך התאבו למוות 34 מתרחצים, חלקם בחופים מוכרזים. עמדו שם סוכות הצלה ריקות. מול כוח ואלימות אני לא אוותר. אני מוכן להפסיד, אבל רק בכבוד. בעזרת עמותת עוגן, אני אנצח בבית המשפט. זה יהיה תקדים, זה ייתן לאנשים כוח לחשוף. בכל הגיהנום הזה, עמותת עוגן נתנה לי ביטחון, אוזן קשבת בכל שעה. הייתי רוצה שהציבור ייתן פה תמיכה חזקה. כל הפעילים והחברים בעמותת עוגן פועלים פרו בונו ללא כל תמורה. כל תרומה שלכם תלך ישירות לטובת חושפי השחיתות אבירי היושב. עוגן זה גלגל ההצלה של כל מי שרוצה לחשוף את האמת, ושל כל מי שהאמת הזאת משפיעה עליו וחשובה לו. וזה כולם.